אתה רוצה לסכם? כן. את רביעי ראשונו? רביעי ראשונו, רביעי שניו, רביעי שלישי, לכל השיטות. לכל השיטות, מתי זה בכלל רביעי ראשונו? שסופרים, שסופרים את זה אחרי שגומרים את השלוש הרביעיות, מתחילים כבר לצום. על הציר הסקשורי. אז בהתחלה היו היחיד עם ישראל, אני מחכה. כל הציבור 13, כל הציבור זה 13. נכון, נכון. אז לפי שיטת רבי מאיר, הולך שלוש שיטות. רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יוסף. רבי מאיר אומר, בגימל במחשב... רגע, רביעי ראשונו. רביעי ראשונו. זה גימל במחשב. בוא נתחיל עם רביעי ראשונו. בסדר. מה זה רביעי ראשונו? שהגשם הראשון מתחיל לרדת. יפה. אז רבי מאיר אומר... מתי? בגימל. צריך לרדת בגימל. זה רביעי ראשונו. ומי חולק עליו? מי חולק עליו? רבי יהודה. רבי יהודה אומר, מתחילים בשיבו במחשב. אז מתחילים לרדת הגשם. רבי יוסי אומר, ביוזיים במחשב. כל אחד, מתי זה רביעי ראשונו. עכשיו, עבר התאריך הזה, יש רביעי או שניו, שעוד גם כן לא צמים, רק מבקשים, איך אומרת הגמרא, לי שואל, עוד לא צמים, תבקש גשם. אז הוא אומר רביעי או שניו, מה רבי מאיר אומר? בשיבו במחשב. לפי רבי יהודה, י"ז במחשב. לפי רבי יוסי, חוף ג' במחשב. אז רק רביעי או שניו לשאול. עכשיו מחכים לרביעי השלישי. אם חס וחלילה, ברביעי השלישי לא ירד גשם, אז לא מתחילים לצום. מתי זה היום של הרביעי השלישי? לפי רבי מאיר האחרון זה שבעה עשר במחשבת, ואם אז לא ירד גשם, אז היחידים מתחילים להתענות, ולפי רבי יהודה בחוף ג' במחשבת, זה הרביעי או שלישית, שמאז היחידים צריכים להתענות, ורבי יוסי אומר בראש חודש כיסלב. שאז היחידים. או, אז... כי אנחנו יודעים שהציבור כמו מתחיל בראש חודש כיסלב. אז המשנה, מה שאמרת, אמרת לך, המשנה אומרת, הגיע י"ז ולהודו של ישראל, זכים ניסנים, זה הולך כמו רבי מאיר, סתם אסניס, רבי מאירי. לפי רבי יהודה, או בראש חודש כיסלב, מתחילים היחידים ואחר כך אנחנו, או נגיד שהוא סובר שאין יחידים, כולם ביחד. אז זאת אומרת שהלוכה כמו רבי מאיר, לפי ככה? אם סתם משנה כמו רבי מאיר, אז הלוכה כמו רבי מאיר. אז הלוכה כמו רבי מאיר? כן. אז זאת אומרת שבגימל... זין ויוזין, זה השלישית, נגמר ביוזין, מתחילים היחידים לצום, לא יורד גשם, ראש חודש כיסלב, מתחילים כל הציבור, סופרים 13 תניות, שני, חמישי, שני. אבל כסידרון. כן. בראשונות, כמה בראשונות? הכסידרון, כמה צריך כסידרון? שני, חמישי, שני. לא, אבל היה אחרי רצוף, שאפשר שני, חמישי, שני. אחר כך שבע, עושים שני, חמישי, שני. מחכים עוד שני חמישי שני, זה שש, אחר כך שבע, שני חמישי שני, חמישי חמישי. השש ועוד שבע. שש ועוד שבע. כן, זה השלוש עשרה של סמים.